שלום לכולם, בוקר טוב. אנחנו מתחילים היום בדף כ"ד עמוד ב' למטה. אם זכור לכם, תראו, אנחנו ממש עצרנו באמצע סוגיה. אני משתף איתכם רגע את המסך שלי. שר. אוקיי. שנייה אחת. אני יכול לראות אתכם. בסדר. טוב, אנחנו נמצאים בדף כ"ד עמוד ב' ממש למטה, אני פשוט מזכיר, אני ממש עובר פה ברפרוף על מה שדיברנו פה, ראינו, דיברנו פה על הסיפור של שמן שריפה ביום טוב, ועד אנחנו שאלנו פה בגמרא, למה הם שורפים קודשים ביום טוב, וענינו פה את כל מה שענינו, נכון, עולת חול בשבת ולא עולת חול ביום טוב, כן, לא זה, ראינו את הקל וחום, את מה שאומר פה רב אשי, נכון, שבת שבתון, אני עובר פה עמוד לדף כ"ה עמוד א', כן, יום טוב עשה, ואבא ליום טוב עשה ולא תעשה, נכון, כאילו, אמרנו שכן, ששבת זה, ששבתון זה, שבת שבתון זה, זה, זה עשה, בעצם, והבה ליום טוב, עשה ולא תעשה, ואין עשה של שריפה של הקודשים, דוחה לא תעשה ועשה. אנחנו ממשיכים פה. רגע, נעשה זה טיפה יותר גדול. כן, אין עשה, ואין עשה, דוחה את לא תעשה ועשה. ממשיכה הגמרא ואומרת, ביום טוב הוא דאסיר. הבחול, שפיר דמי, לכאורה, בחול מותר להשתמש וליהנות מהנר של, שאמורים לשרוף. זוכרים שאותו שמן, אותו שמן שריפה הוא בעצם שמן של תרומה שנטמעה. אומרת הגמרא, לכאורה בשבת אסור להשתמש בזה בגלל שזה, אסור להשתמש בזה בשבת, אבל אסור לשרוף את זה בשבת. כמו שאמרנו בכל הטעמים שאמרנו לפני כן, אבל לכאורה מכאן מותר להשתמש בזה בחול. אומרת הגמרא, אמר רב, כשם שמצווה לשרוף קודשים שנטמעו, כך מצווה לשרוף תרומה שנטמעת. כלומר, בעצם, באמת יש מצווה לשרוף תרומה שנטמעת, בדיוק כמו קודשים שנטמעו. ואמרה תורה, בשעת ביעורה, בזמן שאתה מבאר, שאתה שורף את ה... אותה תרומה, תהנה ממנה. כלומר, בעצם מותר להנות גם מתרומה או מקודשים שנטמעו, וצריך לשרוף אותם, כן, צריך לאבר אותם מהעולם, כי הם כבר טמאים, הם לא טהורים, גם בזמן ששורפים, אפשר בעצם להנות מהשריפה עצמה. לצורך העניין, כרגע יש לנו שמן של תרומה, אפשר להנות מהשמן של תרומה, כששורפים אותה, איך נהנים ממנה? נהנים ממנה בזה ש... בזה שאפשר להדליק איתה נר ובעצם ליהנות ממנה בבית. אבל לצורך העניין, אי אפשר להשתמש בשמן הזה בשביל בישולים וכן הלאה. כי עכשיו בעצם מדובר פה על תרומה שנטמעה או קודשים שנטמעו בהקשר לקורבנות. אנחנו ממשיכים פה, ואמרה תורה, בשביל ביעורה תנאי ממנה. היכן אמרה תורה? אמרה תורה תנאי ממנה. איפה בדיוק אמרה תורה תהנה ממנה? אומרת הגמרא, מידי רב נחמן. עם מה שבא רב נחמן, אמר רב נחמן, אמר רב הרבוע, אמר קרא, אמרה התורה, פסוק, ואני הנה נתתי לך את משמרת תרומותיי, תרומותיי, בשתי תרומות הכתוב מדבר, אחת תרומה טהורה, ואחת תרומה טמאה. ואמר רחמנה, ואמרה התורה, לך שלך תהה, להסיקה תחת תבשילך. כלומר, בעצם, נתתי לך את משמרת תרומות, נתתי לך שתי תרומות, תרומה טמאה ותרומה טהורה, ומה זה אומרתי לך? אתה יכול להשתמש בזה. ממשיכה הגמרא ואומר, ידי בית אימא מדי רבי אבאו, ואולי אפשר ללמוד את זה שמותר ליהנות מתרומה מרבי אבאו, דאמר רבי אבאו, אמר רבי יוחנן, ולא ויערתי, פסוק עוד פסוק שאומר, ולא ויערתי ממנו בתמי. אי אתה מבעיר, אבל אתה מבעיר שמן של תרומה שנטמית. לא ויעת ממנו בתמי, זה פסוק שנאמר, וההקשר של הפסוק הזה, זה פסוק של שריפת מייסר שייני, אוקיי? זה בעצם, זה לא קודשים, זה ספציפית מייסר שייני. אומר רבי אבאו בשם רבי יוחנן, בעצם מותר לך
אסור לבאר ממנו בתמה את המעשר שלי, אבל דברים אחרים מותר לך. רבי שירה כבר אומרת, ואימא, כן, ותאמר, ממנו היית מעביר, אבל אתה מעביר שמן של קודש שנטמא. שואלת הגמרא, לאו קל וחומר הוא? האם זה לא קל וחומר? מה מעשר שני שקל, אמרה תורה, לא ביאת ממנו בטמא, קודש שחמור לו כל שכן. לכאורה, קודש שנטמא זה הרבה יותר חמור מאשר מעשר שנטמא. מעשר שני אפשר לאכול בירושלים, כל אדם יכול לאכול את זה. לכאורה, מעשר שני יותר קל. אם מעשר שני אסור לבאר אותו בטמא, ברור שגם מעשר של תרומה. קושייה, לכאורה קל וחומר. ממשירה הגמרא ואומרת, לא. לא, זה לא נכון. למה זה לא נכון? בעצם המהלך שהגמרא הולכת לעשות עכשיו זה כזה. היא הולכת לנסות להוכיח שלמרות שזה נראה שמעשר שני הוא יותר חמור, הוא פחות חמור מקודש, יש מצבים, יש צדדים שבהם הקודש הוא קל יותר. אומרת הגמרא, עוד לפני זה, הגמרא ממשיכה ואומרת, אי הכי, תרומה, נמי לימה, קל וחומר. רק לסיים בקושייה, זה לא רק נכון לגבי קודשים, זה נכון גם לגבי תרומה. ממשיכה הגמרא ואומרת, הכתיב ממנו. כלומר, דווקא מעשר שני. הפסוק אומר, לא ביארתי ממנו בתמה. ממנו, דווקא ממנו. הוא ולא משהו אחר. אתה לא יכול ללמוד קל וחומר מהממנו הזה. שואלת הגמרא, ומה ראית? למה אתה מחליט למעט דווקא מעשר שני מדברים אחרים? אומרת הגמרא, מסתברא קודש, לא, ממעטינה. שכן, סימן פנק עקס. מה זה סימן פנק עקס? אז עקרונית, יש לנו את המשך הגמרא שמסבירה לנו. בקודש יש לנו כמה דברים שחמורים בקודש. מה הם? פיגול, נותר, פיגול, נון, נותר, קוף, קורבן, כן, אני קורא ממש פה בהמשך הגמרא. קורבן, מם, כן, עקס, עקם, כן, מעילה, מעילה, כף, קרת, ומה שכתוב הסמך בסוף זה אסור לעונן. יש לנו בעצם שישה דברים שתרומה היא אחרת מכל דבר אחר. אחרת מכל דבר אחר. ולכן בעצם אני יכול להגיד, על מעשר שני נאמר ממנו, על דברים אחרים לא. ממשיכה כבר אומרת, עד רבה, תרומה לא ממעטינן, גם בתרומה לא נמעט מאיסור הנאה. למה? כי גם בתרומה יש כל מיני דברים שמיוחדים בתרומה. מה הם? מחפז, סימן. מה זה אותו סימן? מיטה. כלומר, בעצם, מיטה שאם זר אוכל תרומה, הוא חייב איתה בית השמיים. מיטה, חומש, כידוע, בעצם, אם מישהו אוכל תרומה, שנייה, רגע, תבוא פה דף בינתיים, תוך כדי שמסביר, מי שאוכל תרומה בשוגג הוא חייב לשלם את השווי שלה, פלוס חומש, כן? מוות זה במזיד, וחומש זה בשוגג. הבשירה הגמרא אומרת, ואין לה פדיון, זוכרים את הפי משם, ואסורה לזרים. יש לו בעצם ארבעה דברים שגם התרומה היא מיוחדת בהם, היא חמורה בהם. אומרת הגמרא, הנח נפישן, בקודשין יש הרבה, נפישן הרבה, בקודשין יש הרבה יותר מאשר בתרומה. ואם היית אימה, ואולי תגיד אחרת, קודש חמור, שכן אני שקרת, בקודש יש משהו יותר חמור מתרומה, וזה שבקודש יש קרת. בתרומה אמרנו זה מתאבד לשמיים, קרת זה, סליחה, קרץ זה עונש הרבה יותר חמור
קראת, זה עונש חמור יותר מניקה בידי שמיים. רב נחמן בר יצחק אמר, אמר קרא, תיתן לו. לא ולא לאורו, מכלל דבת אורו הוא. מה בעצם אמר, התורה אומרת, ראשית לגבך, תראשך ויצריך לגבי תרומה כתוב, תיתן לו. מה זה אומר תיתן לו? אתה צריך לתת לו לאכול, ולא למה שראוי לאש שלו, ולא לאורו. כשאתה נותן תרומה, הוא נותן תרומה שאפשר לאכול אותה, עם. לא משהו שאפשר להדליק, לא משהו שאפשר להדליק ממנו. מכלל, המשנה הגמרא אומרת, מכלל דבת אורו הוא, כלומר בעצם מזה לומדים, שתרומה מפירות טמאים, באמת אפשר להנות ממנה בשעת השריפה באש. למה? כי בתרומה רגילה, טהורה, אי אפשר להנות ממנה באש. צריך להנות ממנה באוכל, לאכול. בסדר? אז זה בעצם הקטע פה של הסיפור של התרומה. אני יודע שזה הטיפה קשה והיה צריך להחזיק ראש, ואפשר אולי אחר כך לחזור על זה עוד פעם, עכשיו שזה גם בהקלטה, אז אפשר ממש בקלות לחזור, ולשמוע את כל ההסבר, גם מהדף הקודם וגם מהיום. אנחנו הגענו פה לנקודותיים, רבי ישמעאל אומר, המשנה אומרת, רבי ישמעאל אומר, אין מדליקים בעיתרם מפני כבוד השבת. רבי ישמעאל אומר, מה איתה? מה? למה? מה איתה? מה? למה בעצם אסור להדליק ביתרן? מה זה אומר מפני כבוד השבת? מה זה אומר בעצם? מה איתה? מה? אמר רבה, מפני מתוך שריחו רע, גזרה שמניחנו ויצא. כיוון שהריח של היתרן הוא ריח רע, הוא ריח לא טוב, יש גזרה שאולי הוא יניח את הנר ויצא החוצה, כי יש לו ריח לא טוב בבית. אמר לאביי, ויצא. מה אכפת לי? הוא רוצה לתת שיצא, מה זה משנה? אומרת הגמרא, אמר לי, עונה לו רבה, אמר לי, שאני אומר הדלקת נר שבת, נר בשבת חובה. כלומר, בעצם רבה אומר, לא, הדלקת הנר בשבת צריך להנות ממנו, אי אפשר סתם להדליק ולצאת. סליחה, אי אפשר סתם להדליק ולצאת, צריך להנות ממנו. כן? דאמר רב נחמן ברב זיבדה, ואמר אלה רב נחמן ברבה, אמר רב, הדלקת נר בשבת חובה, רחיצת ידיים ורגליים בחמין, ערבית רשות. לא חייבים, מי שלא רוצה, יכול עכשיו להגיד לאמא בערב שבת, הוא לא חייבים על פי דין להתקלח, לפחות לפי מה שראינו עכשיו. לא חייבים. להדליק נר זה חובה. ואני אומר, מצווה. מהי מצווה? מה זאת אומרת מצווה? דאמר רב יהודה, אמר רב, ככה היה מנהגו של רבי יהודה בר אילאי ערב שבת. רבי יש פה סיפור על איך רב יהודה בר אילאי, אחד מגדולי התנאים, היה מתנהג בערב שבת. מביאים לו, ערב שבת מביאים לו ערבה מלאה חמים, גיגית כזאת, מלאה במים חמים. אני מזכיר לכולם, אין מקלחות, אין מים זורמים. כן, אנשים בעצם נמצאים בבית, לא מתקלחים כל יום. לכבוד שבת מתקלחים. מה זה אומר מתקלחים? מביאים לו ערבה מלאה חמין, ורוחץ פניו, ידיו ורגליו, ומתעטף, ויושב בסדינים המצויצים, בדומה למלאך השם צבקות. כן, היה יושב ככה, מוכן לקבל את פני השבת. והיו תלמידיו מחביאים ממנו כנפי כסותן. התלמידים שלו היו מחביאים, את הבגד שלהם. למה הם מחביאים את הבגד שלהם? כי היה עניין בציצית. מה זאת אומרת? הייתה מחלוקת מאוד מאוד גדולה לגבי בגד שעשוי מפשטן. מה הבעיה? בגד שעשוי מפשטן, עקרונית, על פי ההלכה, מותר להניח, צריך לשים ציצית של צמר. לכאורה, צמר ופשטים יחד זה שטנז, כן? ודאי שעשו, אלא מה שבציצית ספציפית מותר. למה? כי זה מצווה. תעשה דוחה לא תעשה. זורק לכם דברים שלמדנו כבר, עשה דוחה לא תעשה. פה, עקרונית, הבגדים של התלמידים היו בגדים, סוג של כאלה, בגדי לילה, בגדי ערב, אולי סוג של פיג'מות כאלה, והיו תלמידם הרבים כזאת, אמר להם בניים, לא כך שניתי לכם, סדין בציצית, בית שמי פותרין ובית הלל מחייבים בהלכה כבית הלל.
ולכן בעצם גם בסדין בלילה, צריך לשים ציצית. ואינו סברי גזירה משום כסות לילה. הם סברו שצריך לשים ציצית על בגדי פשתן רק מצד גזירה. גזירה משום כסות לילה, משום בעצם שאדם ישים לב שלא צריך לשים ציצית על בגד שהוא כסות לילה. ולכן חששו התלמידים בבגדי פשתן שאולי בעצם אם הם ישימו ציצית הם יגיעו לאיסור שעטנז, כיוון שהדין נשים ציצית הוא רק באותו סדין לילה, הוא רק משום גזרה. הוא רק משום גזרה. ולכן בעצם לא היו חייבים לשים את הציצית ב... ולכן בעצם התלמידים חששו לשים את הציצית בסדינים האלה, ולכן הם לא שם. כיוון שהגמרא דיברה על זה, אנחנו, הגמרא ממשיכה ודנה בנושא של, איך זה נקרא, דיני המרחץ. ותזנח, יש לנו פסוק לתהילים שאומר, ותזנח משלום נפשי, נפשי טובה. מהי ותזנח משלום נפשי? הפירוש החלק של הפסוק ותזנח משלום נפשי? אמר רבי אבא, הוא זו הדלקת נר בשבת. כלומר, בעצם, אדם שמדליק נר בשבת, יהיה שלום, שלום לנפשו. נשית היא טובה, אמר רבי ירמיה, זו בית המרחץ. כן? כלומר, בעצם, איך זה נקרא? זה שכתוב נשית היא טובה, זה בעצם שצריך להתקלח בבית מרחץ לצורך העניין, או במקלחת לפני שבת. תחזרו לאמא ותגידו לה שאתם בעצם כן חייבים להתקלח. וממשיכה הגמרא, ויש לנו פה גרסה אחרת, רבי חייא, אמר רבי יוחנן, זו רחיצת ידיים ורגליים בחמין. לא חייבים ממש לרחוץ את כל הגוף, מספיק לרחוץ את הידיים ורגליים בחמין. רבי יצחק נפחא אמר, זו מיטה נאה וכלים נאים שעליה, רבי אבא אמר, זו וכלים נאים שעליה. בעצם מה זה אותו אנשים הטובה? הטובה הזאת זה המיטה נאה וכלים נאים. רבי אבא אמר, זו מיטה מוצעת ואישה מקושטת לתלמידי חכמים. המשיכה הגמרא ואומרת, אם כבר דיברנו על הנושא הזה של עשירות, תנו רבנן, איזה הוא עשיר? כל שיש לו נחת רוח באושרו. דומה מאוד למה שאנחנו קוראים בפרקי אבות, איזה הוא עשיר השמח בחלקו, בעצם שיש לו נחת רוח באושרו, דברי רבי מי. סימן ממתת קוף סמך, אני מזכיר לתלמידים בכיתה שלי מה זה סימן, סימן זה בעצם הגמרא נותנת פה ראשי תיבות, כשהיו לומדים את הגמרא בעל פה, אז בעצם זה סימן של הדברים שיבואו להלן. רבי דבון אומר, כל שיש לו 100 קרמים ו100 שדות ו100 עבדים שעובדים בהם, רבי, בעצם מה זה אותו, מה זה... איזה הוא עשיר? זה אדם שיש לו 100 כרמים ו100 שדות ו100 עבדים שעובדים בהם. בעצם הוא לא צריך לדאוג לפרנסה בכלל. רבי עקיבא אומר, כל שיש לו אישה נאה במעשים. מי שאשתו היא אישה טובה, כן? אשתו, אישה טובה, אישה שנאה במעשים, הוא עשיר באמת. רבי יוסי אומר, כל שיש לו בית הכיסא סמוך לשולחנו. מזכיר לכם, באותו זמן לא היה ביוב, אין שירותים. ובעצם אדם שהוא באמת עשיר, זה אדם שבית הכיסא שיש לו שירותים שקרובים מאוד לבית שלו. זה דבר שלא מובן מאליו. כן. תניה, רבי שמעון בן אלעזר אומר, אין מדליקים בצורי. צורי זה עוד איזשהו סוג, כן? של עוד איזשהו חומר. ואומר רבי שמעון בן אלעזר, אסור להדליק בנר שבת בצורי. למה? מה היא תמה? אמר רבה, מתוך שריחו רע, גזרה שמה יסתרה, לא רע, כראה, מתוך שריחו נודף, יש לו ריח מאוד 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 טוב, ולכן בעצם יש לנו גזרה שמה יסתפק ממנו בשבת, אולי הוא ילך ויחבא את הנר כדי שאולי כדי לשמור מהריח הזה אחר כך, או בשביל להוציא את הריח הזה עוד יותר, כדי לסופים את זה, ואז הם מחבים ו... הריח היה יוצא, גזירה שלה הסתפק ממנו בעצם כשגזירה שלה יחבר אותו בשבת. אמר לה, ביי, לימה, רגע, אנחנו עוברים פה דף, לימה. יופי. לימה אמר לפני שהוא אף,
כלומר, בעצם, מה הבעיה? יש בעיה בצורי הזה, שלא רק שהוא יש לו ריח טוב, אלא גם הוא אף. כלומר, בעצם העדים מתפשטים ויכולים לגרום לשריפה. כי בעצם העדים שם הם דליקים, הם בעצם בקים בקירות של הבית ויכולים לגרום לשריפה. עונה הגמרא, חדה ועוד כאמר. כלומר, חדה, סיבה ראשונה, לפני שהוא אף, ועוד גזרה שמה יסתפק ממנו. בעצם, שני דברים, כן, שני הסברים למה אי אפשר להשתמש בצור. כן, היי חמתה, דהבה סניה ללקלטה. יש לנו פה סיפור, סיפור טיפה מזעזע, אבל בסדר, יש פה חמות אחת, ששנאה את הקלה שלה. כן, חמות וקלה, אף פעם לא הסתדרו, אבל פה כנראה היא ממש שנאה אותה. היי חמתה דהבה סניה ללקלטה, אמרה לה, זיל איקשית במשחה דהפרסמה. לכי ותתקשתי, שימי על עצמך שמן של הפרסמון שעושה ריח טוב, אבל הוא גם מאוד מאוד דליק. אז לה איקשית הלכה ו... התקשתה בשמן הפרסמון. כי עתת, כשחזרה, אמרה לה, אזיל איטלי שרגה, לכי ותדליקי את האש. אז לה איטלה שרגה, הלכה ודליקה את האש, עם פחבנורה, בעצם האש קפצה עליה, ואכלתה, ואותה אישה, אותה קלה נשרפה. פה שאמרתי סיפור לא הכי סימפטי בעולם. אוקיי, עכשיו אנחנו נעמוד בזה. סליחה, אני יכול להיות שאני לא חידדתי מספיק, אז אני רק שנייה חוזר רגע אחורה לסיפור הזה של הציצית. עקרונית, כולם מסכימים שעל בגד פשטן צריך לשים ציצית. השאלה היא רק, כן, וככה בעצם, ככה בעצם פוסקים, שסדין צריך, חייב בציצית, כן, סדין לא סדין שישנים עליו, אבל סדין שמתלבשים בו בעצם פעם, כן, מתלבשים בו לצאת החוצה. אבל בעצם רבנן גזרו שלא מטילים ציצית על בגדי פשטן בכלל. גם אם מדובר בעצם בבגד רגיל, אוקיי? צורך העניין סדים, לא שמים עליו ציצית בכלל. למה? גזרה משום בגדי לילה. למה? מה זאת אומרת? בבגדי לילה, באמת, רוב בגדי הלילה היו עשויים מפשטן, ובעצם עליהם אסור לשים ציצית צמר, כי בגדי לילה כמובן פטורים מציצית, ולכן בעצם הרבנן בעצם גזרו התלמידים של רבי שמעון מלנצי, של, סירה, לא של, של, נו, איך קום לו, התלמידים של רבי דם הרב, רבי דבר אילאי, הם בעצם הקפידו שבגלל הגזרה לא לשים בכלל ציצית על בגדי פשטן. טוב, אנחנו נעמוד פה, אנחנו נעמוד פה, אני יודע שהיה טיפה מורכב היום, אני מקווה בזאת השם שבכל זאת הצליחו להחזיק ראש. חברים יקרים, אנחנו בזאת השם ניפגש מחר, באותו שעה ובאותו מקום. מקווה שימי החופשה עוברים עליכם בטוב, יום טוב לכולם ובהצלחה.